3 חלקי אטלס ספר הסודות, עדכון השביטים, צירוף מילים. הנתונים הבאים כוללים קוד EQR כדי לספק את המידע העדכני ביותר על שביט 3 חלקי אטלס. דיווח תקשורתי חלקי אקדמי מייצר ספקולציות, עם דרמטיזציה תקשורתית שאינה משנה את התצפיות המדעיות. בעבר, שביטים זוהו כמבשרים של אסון ותוהו ובוהו. איורים רבים מתארים את שביט חולף ואת תגובות האוכלוסייה. תיעודים סינים עתיקים מתעדים את ההשפעות לאחר תצפית על שביט בשם קושין. ההתייחסויות המוכרות מודיעות לכולם לשים לב לסימנים בשמש, בירח ובכוכבים, והן נבואות ההווה שהיו עדות להן בעבר. ראיות גיאולוגיות מאשרות הכחדות שהתרחשו בעבר, וההתייחסות הכתובה בתנ"ך מודיעה לאנושות על הכחדה שמובילה לכדור הארץ החדש. מקור האדם מוסבר במשל החיטה והזבל, חושף את האדם שנברא מעפר, ואת האנושות שבאה דרך האישה המכונה זבל. הפתרון המקראי מספק לכל אחד את המידע שיטפל בחששותיו, ויפיק ראיות פיזיות שניתן לעיין בהן ולשקול אותן. גורלך נגלה בידיך, ומומלץ לשמור על אמונתך ואמונותיך. כל אחד יכול להשתמש בפתרון המקראי כדי לייצר ראיות פיזיות לסקירה, הערכה ושיתוף. כאשר יופיע מעבר חצייה, יהיו אשר יפטרו אותו כאירוע יוצא דופן, ולא יבינו שהם היו עדים למשהו שנראה מעבר הקדום. זוהי תכונה הטבעית של הטבע האנושי שחלק לא יגיבו, וכאשר היא תופיע, היא תיזכר וחלק יבינו מה משמעותה. עד אז, יש לחיות את ההווה, כי המחר לא קיים. כי אם אדם ימות, הוא יחיה בהווה לנצח. לא משנה מה הם חווים. אנא הגיבו, עשו לייק או הירשמו. שאלות? info@partnershipamerica.org